איראן גרעינית מהווה איום אסטרטגי כלפי כל העולם. בגלל עובדה גיאוגרפית פשוטה מאוד. איראן חולשת על מיצרי הורמוז, המיצרים מהחשובים ביותר בעולם, שכל אורכם מסתכם ב-30 מייל. ה-30 מייל האלה מתעלים למעלה מ-20% מכלל תפוקת הנפט העולמית. כל הנפט שמיוצר במפרץ הפרסי עובר דרך המיצרים הללו. ובגלל העובדה הפשוטה הזאת, לאיראן יש כוח בינלאומי יוצא מן הכלל. השאלה האמיתית מתעוררת, מה קורה ביום שאחרי? מה קורה שאיראן כבר גרעינית, ופתאום אף אחד, אפילו קואליציה, לא תעז לתקוף אותה בגלל החשש מתגובת נגד גרעינית איראנית? פתאום הכוח הקונבנציונלי הפשוט ביותר בסגירת המיצרים נהפך ללכידת חנק על כל הצוואר הכלכלי של העולם. זהו אחד מהשיקולים המרכזיים שמייחדים את איראן. אם אתם רוצים, אתם מוזמנים להסתכל בסרטים ובתמונות מתחת לסרטון הזה, כדי לקבל עוד פרטים קונקרטיים על החשיבות של מיצרי הורמוז ועל המשמעות שאיראן מייחסת להם.